בקיץ 2011, משהו קרה במדינת ישראל. בקיץ 2011, מאות אלפי אזרחים יצאו לרחובות במחאה הגדולה ביותר בתולדות המדינה. גם את היית שם, גם שכנייך, גם חבריך ובני משפחתך. כולנו יצאנו להפגין כנגד סדרי העדיפויות המקולקלים של השלטון בישראל. האם שאלתם את עצמכם, איך הגענו למצב הזה? איך ייתכן שהציבור, בעל הכוח הפוליטי המשמעותי ביותר במדינה, נאלץ לגור באוהל ולהפגין ברחובות כי אף אחד לא סופר אותו? ישראל לא אמורה להיות מדינה דמוקרטית? שיעור קצר בדמוקרטיה ישראלית. בבחירות לכנסת שנערכות כל 4 שנים, מצביעים האזרחים למפלגות השונות, וכך קובעים כמה כיסאות תקבל כל מפלגה בכנסת. זהות חברי הכנסת שישבו בכיסאות נקבעת בפריימריז, הבחירות הפנימיות של כל מפלגה דמוקרטית. בפריימריז מצביע מי שיתפקד לאותה מפלגה. מי יכול להתפקד? מי שרוצה. כן, כל אזרח יכול להתפקד לכל אחת מהמפלגות הדמוקרטיות, וזה ממש לא משנה למי יצביע אחר כך בבחירות. ומה קורה עם זה בפועל? היום, 3 המפלגות הדמוקרטיות הגדולות מחזיקות 68 חברי כנסת, שהם רוב חברי הכנסת. בפריימריז שלפני הבחירות האחרונות, באותן מפלגות הצביעו 116,000 אנשים, שהם סך הכל כ2% מבעלי זכות ההצבעה בארץ. כן, 2% מבעלי זכות ההצבעה קבעו עבור 98% מהאוכלוסייה מי יהיו רוב חברי הכנסת. אבל רגע, אם אנחנו לא התפקדנו, אז מי כן? מסתבר שבזמן שהיינו בעבודה ובמילואים, כשכל מה שהתעסקנו בו זה האוברדרפט והמצב הביטחוני, מישהו עקף אותנו בסיבוב. אוכלוסיות שוליים, בעלי אינטרסים וכל מיני ארגונים מושחתים הבינו לפנינו כיצד עובדת המערכת והם מנצלים אותה לטובתם. הם מתפקדים למפלגות ובוחרים אישית את חברי הכנסת. ואותו חבר כנסת שנבחר בפריימריז, למי הוא חייב את הכיסא שלו? למי הוא דואג? נכון מאוד, לאותה קבוצה שבחרה בו. ומה עם שאר הציבור? פרייר. נשמע עקום? נשמע לא צודק? בהחלט. אבל זאת השיטה, ואלו הם חוקי המשחק. אז אחרי שצעדנו ברחובות, הוכחנו סולידריות והראינו שהמחאה היא של כולנו, הגיע הזמן לתת ניעור רציני לנבחרי הציבור. איך עושים את זה? בוחרים באחת מהמפלגות הדמוקרטיות, נכנסים לאתר המפלגה ולוחצים על התפקדות, ממלאים את הפרטים, משלמים דמי חבר והופכים לחבר מפלגה. תהליך ההתפקדות קל, פשוט, ידידותי ולא אורך יותר מ5 דקות. זה הכל. תשלום סמלי, יחד עם תקופת המתנה, יקנו לכם את היכולת לשנות. כעת תוכלו לבחור במועמד פחות מושחת ויותר בעדכם. לא יודעים מי זה? לא נורא. מספיק שתתפקדו, כדי לגרום לכלל נבחרי הציבור להבין כבר עכשיו שהשתנה מאזן הכוחות ושעליהם להתחיל לייצג אתכם. כך נשפיע, כך נשנה. התפקדו היום. מוגש מטעם מתפקדים, למען שינוי מבפנים של הפוליטיקה בישראל. חפשו אותנו באתר האינטרנט ובפייסבוק. רצינו לעשות בר מצווה צנועה. רצינו לעשות בר מצווה גדולה. אבל המצב קשה, גם אצל החברים. כאילו חלק אין להם אפילו להביא מתנה, זה קשה. הרבה אנשים רצו לבוא. מאז שאנחנו מתפקדים למפלגה, חברי כנסת, שרים, הם יודעים שכדאי להם לשמור איתנו הקשר טוב. חשבנו לעשות בבית, בשבת, אבל הבוס שלי רצה שאני אעבוד באותו יום. חשבנו לעשות בנמל, אבל הבוס חשב שזה יפריע לעבודה. בסוף לא עשינו. בסוף עצרנו את העבודה, השבתנו את הנמל, והילד? הילד קצת התאכזב. כפרה עליו, מה זה שמח? עד עכשיו אנחנו סופרים צ'קים. מה נביא פוליטיקה? זה שיש מי שדואג לאינטרסים שלי, בגלל שאני דואג לאינטרסים שלו. לא, פוליטיקה זה מגעיל אותנו. אנחנו מעדיפים לא להיכנס לזה. כדי להיכנס לכנסת, מועמד חייב לדאוג למתפקדים שמצביעים לו. עד היום היו לו בעיקר מתנחלים וחברי הוועדים הגדולים. אם גם אתם תתפקדו, הוא ידע גם לכם. לא עדיף? מתפקדים היום. זה מה ששר האוצר מביא? סבבה.
משלם מיסים יקר, אני אברהם, בחור ישיבה סטנדרטי, ולא טרחתי מעולם להודות לך. להודות לך על זה שאתה יושב בבית ולא עושה כלום. על זה שבזכותך חברי כנסת שעובדים בשבילי יכולים בכל הצבעה חשובה פשוט להוציא את התשמיש ולהשתין עליך. אז רציתי רק לחזק את ידיך, שתמשיך לא לעשות כלום, שתמשיך לא להתפקד, ותן לנו לעשות עם המדינה מה שמתחשק לנו. ואם תצטרך עזרה להוציא דרכון, פולני או רומני, בכיף. הטיסות יצאו כמתוכנן. סליחה על ההמתנה, תודה על הרשלנות. כדי להיכנס לכנסת, מועמד חייב לדאוג למתפקדים שמצביעים לו. עד היום, היו אלו בעיקר מתנחלים וחברי הוועדים הגדולים. אם גם אתם תתפקדו, הוא ידע גם לכם. לא עדיף, מתפקדים היום. תודה לכם שאתם לא מתפקדים. זה מאוד מקל על האנשים שלי להמשיך לשים עליכם זין.